טוב, משהו קטן ונימה אישית. אני לאון, אני נמצא כאן מאחוריכם. שבוע שעבר עבר בכנסת חוק של הראשונה, שחור על גבי לבן, מפלה קהילה שלמה, בלי למצמץ, בניגוד לרוח מגילת העצמאות. חברי הקהילה הגאה ותומכיה יוצאים בהפגנות נגד ההומופוביה המשתוללת במשרדי הממשלה. היום הוחלט על יום שביתה גדול ולשמחתי, חברות רבות תומכות בקהילה ומאפשרות לחבריה לשבות היום. חברת ישראל מצטרפת למאבק, ובהודעה שיצאה לכל עובדי החברה נכתב כי כל עובד המעוניין לשבות יכול ללא הורדת יום חופשה. יחד עם זאת, בשבילו לפגוע בכם הנוסעים ובלוח הטיסות, הציע ישראל לעובדיה להגיע לעבודה לבושים בחולצות שחורות במקום במדים הלבנים הרגילים שלנו, כאות מחאה כנגד האפליה הנוראית הזאת. תקווה לעתיד טוב יותר עם שוויון זכויות מלא לכולם. המשך טיסה נעימה ותודה שבחרתם ישראל.